שלום וברכה. פרשת השבוע שלנו היא כידוע פרשת וישב, וגם כן שבת חנוכה. אבל על חנוכה מן הסתם ידברו כולם, אז אני אשאר בפרשת השבוע. בפרשת השבוע שלנו, פרשת וישב, אפשר לבוא ולהגיד שכל המשתתפים במערכת, על כולם יש לנו קושיות. על יעקב אבינו יש לנו שאלות, על יוסף יש לנו קושיות. וכמובן על האחים, ברור שיש קושיות. אם כן, נתחיל לפי הסדר. על יעקב אבינו אנחנו באים ושואלים, איך זה שיעקב אבינו יודע שהאחים ויוסף לא מסתדרים? ובכל זאת הוא שולח אותו אליהם. הרי ברור שיעקב יודע מה שקורה. בטח שהוא יודע שהם לא מסתדרים. הרי כתוב מפורש, ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. אז הוא יודע. אז אם הוא יודע שהם לא מסתדרים, מדוע ולמה הוא בכלל שולח אותה אליהם? אנחנו גם רואים שבאמת ליעקב אבינו היו באמת איסורי מצפון על מה שהוא עשה. איך אנחנו רואים את זה? שהרי אחר כך, כאשר יוסף הוא כבר משנה למלך ומזמין את אביו יעקב לרדת אליו למצרים, אז הוא שולח לו עגלות, וכתוב שכאשר יעקב ראה את העגלות ששלח לו יוסף, ותחי רוח יעקב אביהם. מה זה העגלות שהוא שלח? אומר רש"י שנתן לו סימן, שכאשר נפרדנו, הפרשה האחרונה שלמדנו ביחד, הסוגיה האחרונה שלמדנו יחד, זה היה סוגיית עגלה ערופה. מה זה עגלה ערופה? אנחנו יודעים, עגלה ערופה, מצאו חלל באדמה, לא יודעים מי יקראו, אז אם כן, זקני יהיר צריכים להביא עגלה ערופה, והם אומרים, ידינו לא שפכו את הדם הזה. אמרו חז"ל, וכי יעלה על דעתך שזקני בית דין הם שופכי דמים? מדוע ולמה הם צריכים להגיד, ידינו לא שפכו את הדם הזה? הרי ברור שהם לא שפכו את הדם הזה. אלא שלא שלחנו אותו ללא לוויה, לא שלחנו אותו ללא אמצעי ביטחון, לא שלחנו אותו בלי ליווי, הנה מקור לליווי מן התורה. אז אם כן, לא שלחנו אותו כך. אבל יעקב אבינו אומר לעצמו, אני לא, אז אני כן מסובך עם עגלה ערופה, איך אני יכול להגיד, ידינו לא שפכו את הדם הזה, אני הרי כן שלחתי אותו, אחד נגד עשר, איך זה ייתכן, איך הוא יחזיק וכן הלאה. אלא שכאשר בא יוסף, ומראה לו שהכל התגלגל מן השמיים, ולא רק שהוא לא נהרג, אלא אפילו עלה לגדולה להיות משנה למלך מצרים, אז הוא רואה את ההגלות ששלח לו יוסף, שיוסף אומר לו, אני יודע שהיה לך איסורי מצפון כל השנים, אבל זה לא נכון, הקדוש ברוך הוא סיבב את כל המסיבות האלה. לפיכך ותחי רוח יעקב אביהם. אבל השאלה נשאלת אחרי הכל, בסדר, אז הקדוש ברוך הוא גלגל לאן שגלגל, אבל איך זה שיעקב בעצמו עשה את מה שעשה? אז אנחנו יודעים שלמרן הבית יוסף, מלבד הספרים הגדולים שלו, בית יוסף, כסף משנה, שוט, ספרים על כללי, על כללי התלמוד, על הליכות הגמרא וכן הלאה, יש לו גם ספר קטן, חידושי מרן הבית יוסף על התורה. ושם הוא כותב כך, שבעצם כל זה תמון בפסוק שיעקב אבינו אומר ליוסף. הלא אחיך רואים בשכם, אז אני אשלח אותך אליהם, ותשאל בשלום אחיך. אם כן, מה הוא אומר לו? אחיך, אחרי הכל הם האחים שלך, נכון? אחים רק מאבא, לא מאמא, אבל אחים, הלא אחיך. דבר שני, אנחנו יודעים שאדם שהיה פעם במקום סכנה, מקום שהוא מסובך, מקום שלא לטובתו, מקום שיש אנשים שרוצים לגזור עליו מיטה, אז האדם לא עושה שם דברים אחרים, הוא נמצא שם וזה הכל, אני חייב להימצא, נמצא, לא נגרר לדברים אחרים. הרי אנחנו יודעים שמעון ולוי עשו בשכם מה שהם עשו, ואם הקדוש ברוך הוא לא היה בעזרם, ויתאי חיטת אלוהים על הערים אשר סביבותיהם ולא רדפו אחרי בני יעקב, אם זה לא היה כך, אז כמו שאומר יעקב אבינו, כולם יתנפלו עלינו וישמידו אותנו. אם כן, אומר יעקב, בשכם, האחים הללו נמצאים בשכם, בשכם הם לא יעשו לך
בעיות וכן הלאה, כי הראש שלהם לא בדברים האלה. והתנאי השלישי, לך נא ראה שלום אחיך. זה אומר יעקב מהניסיון הפרטי שלו. אומר יעקב אבינו, גם אני הרי, עשיו ויעקב גם הם שני אחים, וגם הם כידוע לא בדיוק הסתדרו. אבל כאשר אני שלחתי לו מנחה, ודרשתי בשלומו, הראיתי שפניי לשלום, אז הדברים הסתדרו בכל זאת. אם כן, שלושת הדברים הללו גורמים שלא יקרה שום דבר. לכן יעקב מרשה לעצמו לשלוח את יוסף לאחים. אז ברור שהכל מתגלגל משמיים, אבל בפשוטם של דברים אפשר לבוא ולומר ויראו אותו מרחוק. דהיינו, יוסף לא הספיק לקיים את התנאי השלישי שיראו שפניו לשלום, כי עוד בכלל לא הגיע אליהם. הם ראו אותו מרחוק, וכבר אז הם תכננו את מה שהם תכננו. לולי באמת היה עומד בכל שלושת התנאים, באמת לא היה קורה מאומה. אז זה הנקודה של יעקב. מהנקודה של יעקב, אנחנו באים לנקודה של יוסף. ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. איך זה יכול להיות? הרי מדברים על יוסף, יוסף הצדיק. וכי יוסף הצדיק ידבר לשון הרע? מה זה ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם? ובעצם זה חוזר, מחזיר אותנו גם ליעקב. וכי יעקב אבינו קיבל לשון הרע? הרי לא כתוב שהוא מחה בו, לא כתוב שאמר לו כלום. אז נכון, פשוטו של מקרא, מדובר בלשון הרע לתועלת. אנחנו יודעים, המשנה למלך, יש לו ספר דרשות, דרשות הלכתיות, בשם פרשת דרכים, ושם יש לו חקירה. האם אהבות לפני מתן תורה היה להם דין בני נוח או דין ישראל? והוא טוען שזה בדיוק היה מחלוקת יוסף מאחיו. יוסף חשב שלאבות, וממילא גם לאחים, יש כבר דין של ישראל, ואילו האחים הגדירו עצמם עדיין כבני נוח. ולכן האחים עשו כל מיני דברים שמותרים לבני נוח, אבל אסורים לישראל. אז האחים הרשו לעצמם, כי ככה הם הגדירו את עצמם. אבל יוסף שמגדיר אותם כבני ישראל, לא רק כבני נוח, לכן הוא מספר לאבא שהם עושים דברים שלא צריך, כל זה להגדרת תועלת. זה הפירוש הפשוט שאנחנו מדברים כאן בלשון הרע לתועלת. אבל בספר הכתב והקבלה מעלה אפשרות, הוא לא הולך עם זה עד הסוף, אבל זה הכיוון שלו. מעלה אפשרות שיוסף לא אמר שום דבר. הוא עודן שם בבחינת ההגדרת ההגדרה הדקדוקית, דיבה, מתי אומרים דיבה, מתי לא אומרים דיבה, האם דיבה זה דווקא דיבה רעה, או כל דברים וכן הלאה. כתוצאה מזה הוא מעלה אפשרות שיוסף לא אמר שום דבר, וממילא גם יעקב לא שמע שום דבר, אלא בהתנהגות שלו, בעצם ההתנהגות הוא גרם שהוא הביא את הדיבה אל אביהם. אין בהתנהגות הלא רצונית שלו שהוא לא אשם בה, ואין בהתנהגות שהוא כן אשם בה. ההתנהגות שהוא לא אשם בה זה הקטונת פסים שהוא לבש, כי מה רוצים שנעשה? אבא שלו עשה לו קטונת פסים, אז מה אנחנו מטפים שלא ילבש אותה? אם אבא נתן לו קטונת פסים, הוא לובש אותה. יתרה מכך, יש טוענים שהוא באמת לבש על הקטונת הזאת קטונת נוספת כדי להסתיר. בפני כבוד האבא הוא לבש את הקטונת, ועל הקטונת הוא לבש עוד קטונת. וזה מה שאומר הפסוק, ויפשיטו אותו את קטנתו, את קטונת הפסים אשר לו. מה כפל הלשון? קודם יפשיטו את הקטונת העליונה. וחוץ מזה, את קטונת הפסים אשר לו. אז אם כן, זה הפעולה הלא רצונית שלו, מה אין טענות עליו. אבל ברור שיש פעולה נוספת, שהוא מספר את כל החלומות לאחים שלו. והחלומות האלה כמובן הם לא בדיוק חלומות שהאחים ישמחו לשמוע. הוא הרי מספר להם שהם כולם השתחוו לו. למען האמת הוא אומר יותר מזה, הוא אומר אתם תהיו מוכרחים לקיים את זה. לא יעזור לכם שום דבר. על מה החלום אומר? והנה אנחנו מהלמים אלומים. מה זה אלומים? מה זה אלומות? זה תבואה, זה אוכל. אוכל כל בן אדם מוכרח, אי אפשר בלי אוכל. אז אם כן, כשהוא מספר להם את ההשתחוויה בהקשר של אוכל, הוא אומר להם לא רק שזה יקרה, אתם תהיו מוכרחים לעשות את זה. לא תהיה לכם שום ברירה. ברור שזה לא מוסיף אהבה כלפיו. ואם כן אנחנו באים ושואלים, אז למה הוא מספר את כל זה? הוא לא יכול להבין לבד? שזה לא יתרום לו, שזה לא יהיה טוב, אלא שבעצם אין לו שום ברירה. כי הרי הגמרא אומרת בברכות דף נ"א, חלום שלא פותרים אותו הוא כמו היגרת שלא נקראת.
זאת אומרת, אין שום משמעות לחלום אם לא פתרת אותו. צריך לפתור לטובה, ברור, אבל צריך לפתור. בלי לפתור אין שום משמעות. חלום שלא פתרת כאיגרת שלא קראת, אין לך מושג מה קורה עם האיגרת הזאת. וכן הלאה, אם כן יוסף רוצה שאחים יפתרו לו את החלום. שימעו נא, הוא מבקש ללשון בקשה, תקשיבו לי, כי הוא מצפה שיפתרו, וזה באמת מה שקרה. הם באמת פתרו לו. המלוך תמלוך עלינו, אמנם בלשון תימה, אבל אמרו לו, זה בעצם החלום. ולכן כתוב, ויוסיפו עוד שנואותו על חלומותיו ועל דבריו. לא רק על החלומות הם שונאים אותו, גם על דבריו. דהיינו שהוא שכנע אותם להקשיב לחלום, שימונה החלום, כתוצאה ממה שהוא דיבר איתם ושכנע אותם, הם באמת פתרו לו, פתרון שהם לא רוצים שיקרה. ולכן הם הגיעו למה שהגיעו. אבל על כל פנים, אנחנו כבר מבינים את יוסף. הוא הרי רוצה בקיומו של החלום, הוא מבין שהחלום הוא חלום אמת, חלום שיש צורך שהוא יתקיים, ולכן הוא מספר אותו לאחיו, כדי שהם יפתרו אותו, הוא באמת יהיה קיום לחלום. על גבי הדברים האלה, אנחנו מגיעים גם כן לאחים, שלכאורה לא מובנת כל ההתנהגות. הרי לפי השיטה שהוא אפילו לא הביא, לפי הכתב והקבלה, שהוא אפילו לא הביא את דיבתם רעה, אז יוסף מובן, יוסף לא אמר עליהם לשון הרע. יעקב אבינו גם לא הקשיב עליהם לשון הרע. אז נשאר רק הנקודה של החלומות. והרי והכי לא צודק, יעקב אבינו הם האחים שלך, לא אחיך. הם באמת אחים, ויוסף באמת רוצה לדרוש בשלומם. איך למרות הכל קורה כל מה שקורה, כל הסיפור עם האחים, איך זה שהם נמצאים במקום שהם נמצאים, אז הפירוש שעולה מהרבה מפרשים הוא שזה לא שהם פתאום התעצבנו וכעסו עליו וראו אותו ופתאום החליטו להרוג אותו, אלא הם דנו אותו בדין תורה. הם ישבו על דין תורה ועשו ברור הלכתי והחליטו. הרי אנחנו צריכים לדעת שעד יוסף תמיד לאורך כל הדורות תמיד היה לנו אחד צדיק ואחד רשע. יש את אבל, יש את קין, יש את אברהם, יש את... כנגד יש לו שני בנים, יצחק, ישמעאל, יעקב ועשיו וכן הלאה. על פניו נראה להם שהתהליך ממשיך, יש אותם ויש את יוסף. אם כן, אז הם באו וביצעו דין תורה, ובדין תורה החליטו. זה מתחבר במובן מסוים למה שאומר המשך חוכמה, שהוא בא ומביא את השאלה, מה פירוש ויצילהו מידם שכתוב גבי ראובן? הרי חזל אמרו, והבורק אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו, מים אין, נחשים ועקרבים אין. הבורק אין בו מים, אין רעשי תיבות, אבל יש נחשים. אין בו רעשי תיבות, אבל יש בו נחשים ועקרבים. אז זה נקרא ויצילהו מידם, שאתה זורק אותו לבור מלא נחשים ועקרבים? איפה ההצלה כאן? איזה הצלה אנחנו רואים בדברים? אלא שבתחילה הם דנו אותו בדיני אדם. ועכשיו הם באו מסרו דבר לשמיים, נראה, הוא יעשה לו נס כן או לא, בוא נבדוק. אנחנו אישית לא ניגע בו, נזרוק לבור, מגיע לו הנישה משמיים, הוא יקבל, לא יגיע, הוא לא יקבל. במובן הזה זאת אומרת הצלה, כי אנחנו יודעים, בידין של מטה, דן כבר מגיל י' ג', אבל בידין של מעלה לא מעניש, אלא רק מגיל 20. אבל יוסף עדיין לא בגיל 20, בן 17 שנה, ירואה את אחיו, הוא עדיין לא בגיל 20, יש לו באמת תקווה להינצל. אם כן צודק ראובן שהוא מעביר את דינו לדין שמיים, ועכשיו יש לו באמת תקווה להינסל, ויצילהו מידם. אז אם כן, אז הפירוש הפשוט, שמעשה האחים זה לא שם סתם כעסו עליו על כל ההתנהגויות. כל ההתנהגויות שלו היו מדד בעיניהם, מדד שהוא בעייתי לשיטתם, ולכן הם דנו אותו בדין תורה. זה הפירוש היותר פשוט. בספר כל דוד מוסיף קומה, אנחנו יודעים שהפסוק אומר, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. אמרו חז"ל שכאשר הקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם, אז התייעץ עם המלאכים והם נעשו כתות כתות. הצדק בחסד אמר יברא, הוא גומל חסדים, אם כן גומל חסדים. אמת אמרה הל יברא, הוא הרי מלא שקרים, וכן הלאה. חסד אמר יברא, הוא עושה חסדים. השלום אמר הל יברא. כן, הל יברא, איפה שלום, הוא מלא קטטות, זאת אומרת, לא קשורה, אבל בסוגריים, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. למה הם מרבים שלום בעולם? כי הם כל הזמן מתקוטטים אחד עם השלום, עם אחד עם השני, אז צריך להרבות שלום. אז אם כן, אז הם מרבים שלום בעולם. אם כן, אומר השלום, הוא מלא קטטות, וכן הלאה.
אז לא צועל, זאת אומרת, החסד רוצה שהאדם ייברא, רוצה בקיומו של עולם, בעוד שהאמת אומרת שלא, מה פתאום, הוא מלא שקרים וכן הלאה. בעצם המחלוקת הזאת של המלאכים ברקיע היא מחלוקת פה בארץ, מחלוקת שמאי והלל. הרי חז"ל במסכת העירובין אמרו ששתי שנים ומחצה נחלקו בית שמאי ובית הלל, אם נוח לו לאדם שנברא, או אדרבה, נוח לו לאדם שלא נברא. אז בגמרא לא כתוב מי אומר מה, אבל כיוון שבאופן כללי, אנחנו מכירים ויודעים את שיטתם הכללית של בית הלל, ואנחנו מכירים ויודעים את שיטתם הכללית של בית שמאי, אז אפשר לשער שבית הלל אלה שחושבים נוח לאדם מי שנברא, ועוד שבית שמאי אלה מי שחושבים נוח לו לאדם שלא נברא. אבל על כל פנים, אם כן, הוא מביא שם מקורות, שיוסף מידתו מידת החסד, הרי אנחנו רואים, הוא נתן אוכל לכל האנושות שבזמנו, אם כן יוסף מידתו מידת החסד, הוא רוצה בקיומו של עולם, לעומת זאת האחים מידתם מידת האמת, אז יש עולם, בסדר, נסתדר איתו, כן? גם מי שנברא, יפשפש במעשיו, עדיף שלא, אבל נברנו, טוב, נסתדר, ואתה מי שנברא, יפשפש, אבל הם לא בעד קיומו של עולם. זאת אומרת שהם נמצאים באופן חזיתי בשני מקומות שונים, לכן הם לא יכולים להסתדר ביחד, אין שום סיכוי, הם נמצאים במקום אחר, ואפשר להוסיף יותר מזה, יוסף שהוא בא מצד החסד, הוא מתועד, מטפל בתיקונו של עולם, נותן לחם, אפילו למצרים הוא נותן, וכן הלאה, דואג לכל העולם, לא רק לישראל, הוא בא מצד החסד, יש לו חסד, אבל האחים לא טוענים שזה טעות, מה פתאום, אתה לא צריך לעשות את כל הדברים האלה, אמת, נעסוק בתורה, בדברים אחרים, אבל מה אתה דואג לתיקונו של עולם? אנחנו נמצאים בעולם, בסדר, נסתדר איכשהו. אבל מה אתה מטפל? אתה נמצא בכלל במקום לא נכון. אם כן, במובן הזה גם הם דנים אותו דין תורה, שהם חושבים שהוא בכלל, כל הנהגתו היא הנהגה שגויה מלכתחילה, היא לא נכנה בכלל. ובדין תורה הם מקיימים, הם דנים בו כפי שהם דנים. זה מה שמסביר רש"י, נלכה דותיינה, נכלי דתות. מה פירוש מטבע הלשון הזה נכלי דתות? מה זה בכלל? הנקודה היא שזה אמנם נכלי, אבל זה דתות, הם נוהגים לפני הדת. מדוע? כי הם מידת האמת. הם לא מכניסים בכלל את הקומה שלפני משורת הדין. אבל אנחנו יודעים שזה לא נכון. הרי אנחנו יודעים שהחז"ל אמרו שלא חרבה ירושלים אלא על שדנו בדין תורה. שואלת הגמרא, מה פירוש? אם דנו דין תורה מצוין, אז איזה דין אתה רוצה? הרכאות? מצוין דין תורה, אלא שהם לא נהגו לפני משורת הדין, הם לא הכניסו את הקומה הזאת, זה שורש הבעיה, זה האחים, הם אומרים, אנחנו דנים את הדין, אמת, גמרנו, באמת אין מקום לחשבונות, אין לו לדיין, מה שאין עברות, והוא לא עושה שום דברים, אין מידת החסד, אז הם לא מכניסים את הקומה הזאת, אבל אנחנו יודעים, נכון, יש מקורות של העתיד לבוא הלכה תהיה כבית שמאי, אבל עכשיו זה לא כך, עכשיו ההלכה, כבית הלל, חנוכה, ראשי תיבות, חטא נרות, והלכה כבית הלל. אז אם כן, אני הלכה כבית הלל כרגע. למה? כי עולם חסד ייבנה. אי אפשר להתעלם מידת החסד. חייבים אנחנו להתחשב בה. עולם חסד ייבנה. ולמען האמת, בסופו של תהליך אפשר להגיד שגם האחים הכירו בזה. כי בפרשה שלנו לא כתוב חצי מילה, אז מה יוסף אמר? יש את כל הסיפור. מה אמרו יוסף, מה אמרו האחים וכו', ומה יוסף בעצמו אומר, אין חצי מילה. זה מתברר בפרשיות הבאות, שהם באים ואומרים, אבל אשמים אנחנו, על זה שיוסף התחנן, והתחננו על נפשו ולא שמענו אליו. אז הוא התחנן, אז למה זה לא כתוב שהוא התחנן על נפשו? כי זה לא משנה, הם דנים אותו כרגע במידת האמת, לא מתחשבים בכלל בנקודה שלפני משורת הדין. אז בפרשה שלנו זה לא קיים. אחר כך על מהפך, אומרים לא, היינו צריכים לקחת גם את הקומה של בפנים משורת הדין, להכניס גם את העולם של מידת החסד, אבל כרגע זה השקפת העולם שלהם, שמשוכנעים שיוסף נמצא במקום אחר לגמרי מהמקום האמיתי, וזה מה שעומד מאחורי כל המעשיהם של יוסף מצד אחד, ושל האחים מן הצד השני. ובכל זאת נסיים במשהו לחנוכה מתוך הפרשת השבוע. הדודאים נתנו ריח, ועל פתחינו כל מגדים. דרשו חז"ל, הדודאים נתנו ריח, זה ראובן, כן, אנחנו יודעים, ראובן הביא את הדודאים.
ועל פתחנו כל מגדים, זה נר חנוכה שמצווה להניחו על הפתח. מה הקשר בין שני החלקים? זה נכנס לשאלה אחרת, ששואל השערי שמחה, שואלים הרבה בעצם מאנשי הדרוש, אבל היא מביא ממנו. דהיינו, הרקע הגמרא אומרת, אמר רבי תנחום, נר חנוכה שהניחה למעלה מ-20 אמה, זה פסול, אי אפשר יותר מ-20 אמה. ואמר רבי תנחום, מים שווה כשכתוב, והבורק אין בו מים, אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו. מה הקשר בין שני החלקי המשפט? אותו קשר שאמר שנחפש לדודאים וכן הלאה. דהיינו, השאלה היא, או שאומר השערי שמחה, אם ראובן באמת רוצה להציל את יוסף מהאחים, אז למה הוא הולך עקום? למה לא ישר? למה הוא זורק אותו לבור? מלא נחשים ועקרבים? שרוב הסיכויים שאין שום הצלה? מה ואיפה הצלה כאן? למה הוא לא בא ואומר להם ישר? אחינו בשרנו, תעזבו אותו. כן בסדר, לא בסדר, אחינו בשרנו, אני לא נערוב אותו. קדוש ברוך הוא ידאג לסדר את העניינים. אנחנו לא נתערב. למה הוא לא עושה את הדבר היותר פשוט? הצלה על באמת. למה הוא עושה את זה לכלים כאלה? של לזרוק אותו לבור עם נחשים ועקרבים, אלא שאת זה הוא מבין שלא יצליח לעשות. לא יקשיבו לו על דבר כזה. הוא עושה את המינימום שהוא יכול לעשות. מלבד, הוא לא יכול למעלה מזה. זה מה שאומר רבי תנחום. נר חנוכה למעלה מ-20 אמה פסולה. אל תנסה לחפש מדרגות שאתה לא נמצא. הרי נר חנוכה זה נר, תורה אור, נר מצווה ותורה אור. אל תקפוץ למדרגות שאתה לא נמצא בהן. למעלה מ-20 אמה אתה לא נמצא שם בכלל. לא שלת עינה. תלמד מראובן שהבור ריק אין בו מים אבל יש נחשים וזה מה שהוא הציע. תתקדם לאט לאט, אל תקפוץ מדרגות. תתקדם לאט, בסוף באמת תוכל להגיע למדרגות עליונות, ואז תתקן את עצמך, ומתוך כך תתקן את העולמות כולם, ותביא אותם לידי תיקונם השלם ולידי גאולתם, גאולה שלמה במהרה.